היי, צהריים טובים. אני מירי שטרן לב, ואני שמחה להיות כאן היום שוב בשרשרת נשים, שרשרת הטראומה. היום יש לי את הזכות המאוד גדולה לשוחח עם ענבל מיירום. ענבל ואני הכרנו לפני שנתיים, נכון? שנתיים וקצת, בריטריט בכרתים, ונדמה לי שאנחנו יכולות להגיד שאחרי פחות מ5 דקות הבנו שיש בינינו חיבור אמיתי. ב5 דקות הראשונות דיברנו על הכל, דיברנו על ספרות, דיברנו על האהבה שלנו לשירה, דיברנו על טראומה, דיברנו על ריפוי, על אובדן, על פריצת גבולות, ואני חושבת שמאותו רגע אחד הדברים שאני מאוד מודה עליהם זה על העובדה שאת במרחב החיים שלי, ענבל. אחד הדברים הטובים שקרו לי. אז ענבל היא מפיקה במקצועה, אבל נדמה לי שמעבר לעובדה שאת אשת מקצוע באמת בעולם כזה שהוא קסום והוא מרתק בעיניי, אז ניתן לומר שאת אשת מילים. אני מגדירה אותך כמפליאה בכתיבתה. אני חושבת שאת כותבת מהלב, ואני חושבת שלא רק בעיניי, אלא בעיניהם של הרבה אחרים, הכתיבה שלך היא יד מושטת לריפוי. אז ענבל, היום אנחנו נשוחח על אובדן ועל החיים שלפני והחיים של אחרי. אז ברוכה הבאה, והבמה שלך. קודם כל, תודה על הפתיח הזה. העונג והחסד בפגישה איתך הם גם מהצד שלי, ולבשתי כזה משהו אדום, אז אי אפשר לראות שאני מסמיקה. המילה הזאת היא המפחידה, שהפכה להיות חלק כל כך הדוק ואחוז בחיינו בשנתיים האחרונות, מה שאומר, מירי, שבעצם אנחנו מכירות 3 שנים בספטמבר, אז כן. אמ, אז אני אספר על המפגש שלי עם אובדן, על האובדן הפרטי שלי. והאובדן הפרטי שלי התרחש לפני 9 שנים. אמ, לבעלי יוני מלאו 40, ונסענו לטיול בטורקיה, סיור קולינרי קראו לזה, וביום השלישי לסיור שוטטנו במדרחוב איסתיקלל, מדרחוב ידוע מאוד בטורקיה, נתקלנו במחבל מתאבד, שהתפוצץ, ממש התפוצץ באמצע הקבוצה שהיינו חלק ממנה, היינו 14 איש, 14 ישראלים, 3 אנשים מהקבוצה נהרגו, ביניהם יוני שלי, גם המחבל נהרג, ועוד אזרח איראני שחלף ברחוב, וזה היה המפגש החזיתי המטלטל שהפך את חיי, ובעצם שעון החול, אני הרבה פעמים קוראת לזה גלגול בתוך גלגול, כי שעון החול של הדברים התחיל את מסעו מחדש, ואני חושבת שאם ככה ניתנת לי הבמה לדבר על אובדן, אני גם לא נוהגת להכין את הדברים מראש, אז אני מדברת ככה קצת באסוציאציות חופשיות, אבל אני מקווה שככה יגיעו לי המילים הנכונות שצריכות להגיע לאוזניים הנכונות. אז אובדן מבחינתי הוא דבר מאוד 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 אישי, הוא כמו טביעת אצבע. אין אובדן דומה לאובדן, ולא רק בשאלה את מי איבדת, אלא מי אתה בתוך האובדן, איך אתה מתמודד בעצם עם מה שקרה לך. לפני כמה שבועות נפטרה אימא של קולגה, וביקרתי אצלה בשבעה, והיו המון אנשים ואי אפשר היה כמעט לדבר איזשהו דיבור אישי, ואז היה לי איזה דחף לכתוב לה. ושאלתי אם זה בסדר, והיא אמרה לי שכן, ואמרתי לה, תשמעי, הדבר הכי רדיקלי שאני יכולה להגיד כשנפגשים עם אובדן, ובסוגריים אפשר להגיד שהרי עובדת מותנו ידועה מראש, זאת אומרת, אנחנו לא בוחרים מתי נגיע לעולם הזה, ואנחנו גם לא בוחרים מתי לעזוב אותו. אבל אנחנו קצת בתרבות המערבית, לא קצת, אנחנו בתרבות המערבית כמעט ולא מתעסקים עם, ה, עם הנושא הזה, אנחנו לא מתכוננים אליו, לא, הרבה פעמים יש הדחקה כזאת, איזו הליכה על ביצים, פחד נורא גדול מהרגע הזה. סגרתי את הסוגריים. ובתוך הדבר הזה אני חושבת שהדבר החשוב ביותר למי שמאבד,
זה קודם כל, אבסורדי ככל שזה יישמע, לקבל את זה, וזה נורא קשה. כי כל הגוף שלך וכל התודעה שלך וכל האנרגיה שלך זועקת התנגדות לעובדת מותו של אדם קרוב. בין אם זה אדם מבוגר ובין אם זה באופן טרגי כמו שקרה לנו, שבאמת להיפרד מהעולם בגיל 40 זה עניין עצוב, עצוב מאוד. צעיר, הוא היה צעיר מאוד, יוני, עוד נכונו לו שנים רבות שלא התקיימו ולא מומשו. והדבר הכי, אני חושבת שאני לא יודעת איך עשיתי את זה. אז קשה לי לתת איזה עצה בעניין הזה, אבל חשוב לי להגיד, אני נפצעתי קשה בפיגוע באסתיקלל,